ואמרתם כל אחד רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחד רבי שמעון בר יוחאי אלוהים קדושום אשרי האם רעתו לבחחה יזכיר פיהו אדוננו בר יוחם ברוכו מפי עליון קדושום הריון מאו גלילה עליון אדוננו בר יוחם אמרתם רבי שמעון בר יוחאי אמרתם כל החיים רבי שמעון צדיקה גיבור ואיש מלחמה תורת אמימה מלא מדע וחוכמה על המעלות רמות אדוננו בר יוחאי אמרתם כל אחד אמרתם כל אחד רבי שמעון בר יוחאי רוחבה בתוך מערה מפני הגזרה שלם עצית לתורה אדוננו בר יוחאי ושם נברא מעיינו וחרוב למאכלו מה טוב חלקו וחבלו אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחד רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחד רבי שמעון צדיקה איפה הגענו? כן, זכר זכר צדיק לברכה בן רכה וברכה זכה ורפים זיקה אדוננו בר יוחאי חידש כמה הלכות במשנה ארוחות מרגיז מלאכות אדוננו בר יוחאי תיאר את העיר טבריה עשה אותה נקייה הודו לו משם היה אדוננו בר יוחאי ואמרת כל אחד רבי שמעון בר יוחאי כל הנסתרות דבריו עושים פירות ביטל כמה גזרות אדוננו ברוך כל ימיו אשר חייו תרגש שלו גירות עולם היה אדוננו ברוך אמרתם כל אחד Oh, my God.
זאת תורה באים כאורך המזכיר אדוננו בא יוכל מקום בחר בשמיה עם הנביא אחיה זה נבנה העלייה אדוננו בר יוחאי נחמד מאוד למעלה כתר עליון לא נגלה אדוננו בר יוחאי מה זה סמך? קינאי סיני סיני לא נקרא חבורה ממנו תצא תורה סיני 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 לא נקרא ארי שבחבורה ממנו תצא תורה אדוננו בר יוחאי אדוננו עשה שבעים עשה 70 תיקונים יקרים מפנימים במתיקן העליונים אדוננו אדוננו בר יוחאי
לעשות נסתרים אדוננו שלום רב על משכב שלום רב על משכב מה טוב לא מה יוצאו מה פרוגו שלום רב על משכב מה יוצאו מה טוב דובר אמת בלבבו אדוננו Thank you.